איך השם? הראל מועלם. הראל מועלם, ככה, אתגר. אתה צריך להתחיל עם מישהי. אם אתה מוציא את המספר, תוך שתי דקות, 50 שקל. כן? כן. אין לך חברה? לא, אין. מעולה. אתה לחוץ או שאתה בסדר? לחוץ. לחוץ? אל תהיה לחוץ, נו! דבר ראשון, שפת גוף פתוחה. שחרר את הידיים, ככה. מעולה, זה כבר משחרר. עכשיו, יש לך כמה אופציות להתחיל. אתה יכול להתחיל בצורה עקיפה של, היי, תגידי, לא יודע, שאלה, לאיפה יש פה ארומה, לא יודע מה. אבל עכשיו, בגלל שאין לך הרבה זמן, אז אתה תצטרך להיות ישיר יחסית. אז הייתי אומר לך, תבוא, ולמי שיהיה מה קורה, אני לא עושה את זה בדרך כלל, גם אתה לא עושה את זה בדרך כלל, אז היא תראה את הביישנות והיא תאהב את זה. אבל את נראית מאוד טוב, את הטעם שלי, אמרתי, אני חייב לבוא להתחיל איתך. ואז כזה, דבר איתה קצת ותבקש את המספר. יש? תראה איזה חמוד, תן בראש. רגע, ואם היא לא בת 15? תראה, עזוב תגיד, זה לא שזה. אם היא לא בגיל, זה תגיד. 15, אתה בן 16, מה? תומעת רגע? הסתכלתי למצד ואת נראית יפה, יש מצב המספר שלך או משהו? חבל, המקלחות זה פחות טוב ללכת. איך הוא נלך? מקווה שהוא לא אמר שזה אתגר, כי זה עובר על החוק. רגע, אינסטגרם זה נחשב? האמת שלא. מה? אני לא מאמין לך. אבל, כי אינסטגרם לרוב זה סיבון, אבל בגלל שאתה לא עושה את זה הרבה והתגברת פה על פחד, אתה מקבל 50 שקל. יאללה, איזה גבר!